What brings you here today? אני בא כאן לשוק הכרמל כדי לקנות מצרכים לשבת. השוק זה צבעים, זה חיים, בשוק יש חיים. אתה במגע עם האנשים, זה לא כמו שאתה בא לסופר. אתה מריח את הריחות, אתה רואה את הצבעים, אתה שומע את הקולות, אתה מדבר עם הדוכנים. יש קונקשן, יש מערכת. And do you come here often? אני בא פעם אחת לפני שבת, ופעם אחת באמצע שבוע, דברים קטנים. Have you always been a religious man? לא, אני לא נולדתי דתי בכלל, נולדתי בעיר שקוראים לה גבעתיים, שהיא קרובה לתל אביב, עיר במהות שלה חילונית, ודווקא בגיל מאוחר, יחסית, גיל 38, זה לא גיל צעיר, חזרתי בתשובה, התקרבתי, והיום אני חי באורח חיים דתי, אבל חי פה עם כולם, בשמחה, באהבה. And why did you make that switch? Was your family religious? המשפחה שלי לא דתייה, אח שלי גם חזר בתשובה, אבל זה בעיקר עבודה פנימית של חיפוש, עבודה, שמתבגרים, זה כמו עץ שגודל, מתפתח, ואז הוא מסתכל על עצמו, על הפירות, מה אני עושה הלאה, מה החיים. עבודה פנימית, ואז אתה, מי שמחפש, הוא גם מוצא, בדרך כלל. So what was, if you could go back to that inside feeling of yours at the age of 38, what was it inside you that was missing? What were you searching for? בעיקר, היו לי כבר ילדים, היו לי כבר שתי ילדים, אחר כך עוד, ואמרתי, מה אני מנחיל לילדים שלי? כאילו, מה הם לוקחים לחיים? טלוויזיה, אייפון, משחקים? מה יזכרו ממני? אז אמרתי, אוקיי, לך לבית כנסת, עושה קידוש בשבת, תן להם קצת אמונה, ונראה מה יאללה, אתה מתחיל, זה דרך, מתחיל. Was there anything else that was empty or some pain that you were feeling at that time? כן. הלחץ של החיים, הפרשר, אתה אומר, רגע, מה אני עושה פה? כל הזמן לחץ? כל הזמן לרדוף אחרי הכסף, אחרי עניינים? תן זמן לעצמך, ובדעת יש לך הרבה זמן לעצמך. So tell me about that transition. How was that for you? זה דרך ארוכה, זה לא משהו שקורה ביום אחד. זה כמו פאזל. ובדרך יש קשיים ונפילות וריסוקים, אתה לא רואה מלאכים בבוקר, לא. החיים ממשיכים, הבעיות ממשיכות, אבל יש לך כלים לפחות לעשות משהו הלאה, האמונה, התפילות. When you look back at your life, is there anything that you regret or that you would have done differently? לא, אני חושב שהיו לי חיים מעניינים. לא מצטער על משהו, ממש לא. יש לי אישה טובה, זכיתי. אישה נפלאה, מיוחדת. יפה מבפנים, יפה מבחוץ. האישה זה מנוף להמשיך את החיים בצורה נכונה, לחיות ביחד, לא רק עם עצמך. זכית?